פרק ד. והיה באחרית הימים, יהיה הר בית אדוני נכון בראש ההרים, ונישאו מגבעות, ונהרו עליו עמים. והלכו גויים רבים ואמרו, לכו ונעלה אל הר אדוני ואל בית אלוהי יעקב, ויורנו מדרכיו, ונלכה באורחותיו. כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני מירושלים. ושפט בין עמים רבים, והוכיח לגויים עצומים עד רחוק, וחיטטו חרבותיהם לאיתים, וחניתותיהם למזמרות. לא יישאו גוי אל גוי חרב, ולא ילמדון עוד מלחמה. וישבו איש תחת גפנו, ותחת תאנתו ואין מחריד, כפי אדוני צבאות דיבר. כי כל העמים ילכו איש בשם אלוהיו, ואנחנו נלך בשם אדוני אלוהינו לעולם ועד. ביום ההוא נאום אדוני, אוספה הצולעה והנידחה אקבצה ואשר הרעותי. ושמתי את הצולעה לשארית והנהלאה לגוי עצום, ומלך אדוני עליהם בהר ציון מעתה ועד עולם. ואתה מגדל עדר, עופל בציון, עדיך תתה, ובאה הממשלה הראשונה, ממלכת לבת ירושלים. עתה למה תריעי רע? המלך אין בך, אם יועצך אבד, כי החזיקך חיל כיולדה. חולי וגוחי בציון כיולדה, כי עתה תצאי מקריה, ושכנת בשדה, ובאת עד בבל, שם תנצלי, שם יגאלך אדוני מכף אויבייך. ועתה נאספו עלייך גויים רבים האומרים, תחנף ותחז בציון עינינו. והמה לא ידעו מחשבות אדוני, ולא הבינו עצתו, כי קיבצם כעמיר גורנה. קומי ודושי בציון, כי קרנך אשים ברזל, ופרסותייך אשים נחושה, והדיקות עמים רבים, והחרמתי לאדוני בצעם, וחילם לאדון כל הארץ. עתה תתגודדי בת גדוד, מצור שם עלינו, בשבט יקו על הלחי את שופט ישראל.